תראו אנשים באים לדרשה פעם בשבוע, לא לומדים בישיבה כל דבר, פעם בשבוע הם באים לשמוע דרשה, איך פולטים צורה ולומדים צורה, איך מתעלים מן הקצה לקצה. דרשה האחרונה, דיברנו בנושא גוג ומגוג וראינו מה שכתוב, נזכירים את זה בתפילה בשבת בכתר של מוסף, וגאלתי אתכם אחרית ראשית. דהיינו שהגאולה שתהיה במהרה בימינו בקרוב ביהי רצון תהיה באותם דרכים של גאולה ראשונה, אם כי בניסים גדולים הרבה יותר. זה כתוב, כי מצאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות, אראה לבנים מה שלא הראיתי לאבות. ככה בחז"ל הקדושים. כי מצאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות, אראה לבנים מה שלא הראיתי לאבות. זאת אומרת, כתוב שהניסים הגדולים של הגיור בקרוב ישקירו בעוצמה שלהם את הניסים של יציאת מצרים. היום כשרוצים לדבר על ניסים, מדברים תיראי דם, צורדי הכינים, עמוד אש, עמוד ענן, קריעת ים סוף. מדברים הניסים, העוצמה האדירה של הניסים בקרוב ישקירו את העוצמה של ניסי יציאת מצרים. וגאלתי אתכם אחרית ראשית באותם דרכים. מה זה אותם דרכים? נסכם כמו שדיברנו פעם בשיחה האחרונה. אבל מה? בניסים גדולים הרבה יותר, ולפי זה מובן למה המעצמות כל כך חזקות. נשק גרעיני, צוללות גרעיניות, הכל גרעינים. מדברים, נשק כימי, מלחמת בכפתורים, מלחמת כוכבים. למה בדרך רחוק? סוריה יש לה כבר סקרדים משופרים, מלחמת המפרץ, כל סקרדיה 250 קילו, היום זה 750 קילו, פי 3. ראינו טיל אחד בא, עושה חוף שלום היה הורס. אז פי 3, מה זה? נשק כימי יש להם. החיזבאללה, אומרים שמכסים היום את כל שטח ארץ ישראל בטילים שיש להם. מפה חיזבאללה, פה מזבאללה, פה חמאס. כל הכיוונים, ערבים מלאים נשק. אם לא היה כל כך נשק מתוחכם, לא היה נשק גרעיני, לא היה אטום, היה משהו קל, מה כל כך ניסים גדולים? כמה שהנשק יותר קשה, יותר חזק, יותר מתוחכם, זה מראה כמה גדולה צריכה להיות עוצמת הניסים. מאחרי הכל פרס, כולם מפחדים, בושר, שם נשק אטום, מה יהיה? הנה לא ענו ולא ישן שם בישראל. זה גם מראה כמה שאנחנו יותר מוקפים בנשק, כמה שהנשק יותר מתוחכם, זה מראה מה יהיה העוצמה של הגדולה האדירה של הניסים שיהיו לנו בקרוב בעזרת השם. כי מצאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות, אראה לבנים מה שלא הראיתי לאבות. כמו ראינו דברי תרגום יונתן בן עוזיאל שאומר על הפסוק, למען ירושלים לא אשקוט ולמען ציון לא יחשה. למען ירושלים לא אשקוט. זאת אומרת, עם ישראל אומר, הוא הלב של העולם. כשהלב לא בריא, כל הגוף לא בריא. כשעם ישראל לא בשקט, כל העולם לא בשקט. עם ישראל על המפה, זה בקושי נקודה קטנה. סין, 1.25 מיליארד, אנחנו אפילו לא מעשר שלהם. נו, מדברים על סין כמו מדברים על ישראל? כל העולם בחדשות, אין מקום ישראל, לא מדברים ישראל. מה אנחנו מדברים? כולה נקודה. כל העולם מדבר על ישראל, למה? הלב של העולם זה ישראל. כל הבריאה של העולם, בריאת העולם זה עם ישראל. עם בישראל לא שקט, כל העולם לא שקט. כך אומר, למען ירושלים לא ישקוט, ולמען ציון לא יחשה, הלב של העולם זה עם ישראל. כך כותב בתרגום יונתן בן עוזיאל. וגאלתי אתכם אחרית ראשית. מה זה אחרית ראשית? מה הייתה הגאולה הראשונה? יציאת מצרים. מה היה במצרים? לא, קודם כל מצרים הייתה המעצמה הכי חזקה בעולם, שלטה בכל העולם, ולכן בעולם שמו אותנו דווקא שם. כמו היום, מוקפים כולנו ערבים, נשק מתוחכם, זה מראה את העוצמה של הנשיאים. אם הקדוש ברוך הוא ישב את עם ישראל בזה מדינה חלשה, הוא הוציא אותנו משם, נו, ואיפה הוא הוציא אותנו? בורא עולם הוצאתי אתכם גוי מקרב גוי. בורא עולם אני שם אתכם במעצמה הכי חזקה בעולם, ואני מוציא אתכם משם, לאור היום. לאור היום. מי זאת עולם מן המדבר ניסים פילי פלאים. כמה שהמעצמה חזקה יותר מראה כמה העוצמה של ניסים גדולה יותר.
זה היה במצרים, במה אולי הייתה אומה בעולם שעינו אותנו, עבודות פרך, איסורים, גיל כל הבן הילות העירות תשלירו, כמו המצרים. חסר לבנה בקיר שהיו תינוק מטייחים באותו ביתית. ודיברנו בסירה האחרונה, הזכרתי נושא של ההפלות. ואחד שאל אותי שאלה, עוד מעט אני אסביר מה, אני בדרך כלל, כל דבר שאני אומר אני מסביר בדרשה, ואז כנראה אמרתי משהו ולא הסברתי את עצמי. דיברנו על חומה של ההפלות. אני אחזור רק בגלל השאלה שלו, אלה שלא היו. המצרים היה חסר תינוק, חסר לבנה, שמים תינוק בקיר מטייחים באותו ביתית. אמרתי בדרשה, שהיום גם עושים את זה. פה בארץ, שמים ילד בקירות, קוברים ילד במכונת כביסה, קוברים ילדים במכוניות. מי עושה את זה? רבותיי, יש משפחה, יש להם שתי ילדים, האמא בהיריון, רוצים להוסיף חדר. איך אפשר גם חדר, גם ילד? מורידים את הילד ועושים חדר. קברו את הילד הזה בקיר. בגלל הקירות האלה הורידו ילד, קברו את הילד בקיר. רוצים להיות מכונית, מכונת כביסה, איך אפשר, אין כסף. מורידים את הילד במכונת כביסה, קברו את הילד במכונית במכונת כביסה. זה יותר גרוע מפרעה, זה יותר גרוע מפרעה. פרעה גזר על הצחרים, על הנקבות לא. היום לא חשוב, בן בת מורידים. פחד פרדים. הפלות, אומר רבי שמעון בר יוחאי כותב בזוהר, אומר רבי שמעון, 3 צועקים ולא נענים. 3 אנשים מתפללים לבורא עולם, לא שומעים אותם, לא מסתכלים עליהם. אחד מהם אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר, הרוצח עובר בימי אמו. אלה שעושים הפלות. תראו ספרי קבלה, כתוב שמפילים ילד, הנשמה של ילד רודפת את ההורים כל החיים, רודפת אותם. לא לתת להם מנוחה. נורא והיום. אמרתי, כתוב בתורה, שופך דם האדם באדם דמו יישפך. הרי אין בתורה מילה מיותרת. שופך דם האדם דמו יישפך. מה זה שופך דם האדם באדם? כמו שאני אומר, שופך האדם שופך את הבאים שבבקבוק. מה פירוש בבקבוק? שבתוך הבקבוק. שופך דם האדם באדם. זאת אומרת, אדם שנמצא בתוך הדם, עובר שנמצא בימי אמו. שהדמו יישפך זה רוצח גמור. חושבים בבטן, תינוק, מותר. יש לו ראש, יש לו ידיים, יש לו לב, הכל, כל האיברים, רצח גמור. כמו שאמרתי, ילד על השולחן מכוסה בסמיכה, קח תהרוג אותו, לא רואים אותו. חס וחלילה, מה ההבדל? בגלל שהוא בתוך הבטן לא רואים, מותר לרצוח אותו. רבותיי, בארץ מצד אחד יש עידוד העלייה, לסוכנות, כספים, ים כספים, בואו תבואו לארץ, תבואו לארץ. מצד שני, ביטת הילודה. כל טיפת חלב, יושבת שם איזה אחד מסכנה, מה זה? אל תרבו בילדים, שתי ילדים יותר מדי. מצד שני, מצד אחד קוברים את העם מבפנים, אל תרבו, מצד שני תבואו לארץ. בארץ, כמו שאמרתי, יש כ-50,000 הפלות בשנה. זאת אומרת, 1,000 הפלות בשבוע, תבינו, 1,000 הפלות בשבוע. תארו לעצמכם, לא יהיו מפילים. המדינה במקום לתת כסף לעולים, בואו לארץ, נותנים כסף למשפחות, תביאו ילדים. קחו, נעזור לכם. 50, בואו, אני לא אומר הרבה, 50, נאמר עד היום הפילו 500,000 ילדים, לא אומר יותר מזה. 500,000 האלה היו מתחתנים, מקימים בית. כל אחד, אני אומר, 2 ילדים הם מביא. כבר 1,000,000 איש. 1,000,000 איש. אתם מחפשים בחוץ? ולא רק זה, הרבה עולים נותנים להתאמות כספים, באים כמה זמן וחוזרים חזרה. למה? אז סיפרתי בדרשה הקודמת סיפור, ולא הסברתי מה הכוונה שלי בסיפור. אז סיפרתי, אני אחזור עוד פעם. אני לא אומר דברים לא ברורים, אולי אני זכור שלא אמרתי. סיפרתי על מלך אחד, שהיה לו קובר שונא יהודים. שונא יהודים. ויום אחד הוא בא למלך, התורה היהודים צבועים, כל מה שהם שומרים צבועות, הכל שקר, תן ליהודי כמה לירות, תראו את אותה דת. אבל המלך היה אוהב את היהודים, הוא יודע שיהודים הם אמיתיים. הוא אומר לך שאני מכיר אותם, הם לא כאלה, הם מוסרים את עצמם על התורה. לא, הוא מתווכח, המלך אומר אחד השרים, צא לרחוב, היהודי הראשון שתראה, תקרא לו. הוא יצא לרחוב, ראה יהודי אחד עגלון, נוסע בעגלה בסוס. המלך רוצה אותך. המלך רוצה. כן, מה המלך רוצה? מסכן פחד. טוב, אין ברירה, נכנס. הוא נכנס, אדוני המלך שלום לכם, אומר לו, תשמע, תראה מה הכומר רוצה ממך. הכומר אומר לו, אם אתה מטבע אליך לעבור לנצות,
אני נותן לך, נגיד $500,000, $1,000,000, לא יודע כמה. זה היה יהודי ממולח, יהודי חכם היה. גיר את הראש שלו, אומר לו, תשמע, אני אגיד לך משהו. אני עגלון בן עגלון. אבא שלי גם היה עגלון, עגל וסוס. ואבא שלו אמר לו לפני הפטירה שלו, דע לך בלי, אם פה יום אחד יבוא לך בן אדם ורוצה להחליט את הסוס שלך בסוס שלו, ויגיד לך, תוסיף כסף, אם הוא אומר לך להוסיף, ודאי שהסוס שלו טוב, לא מבקש כסף, אבל אם יגיד לך, בוא נחליף סוס בסוס, ואני אוסיף לך כסף, אם הסוס שלו היה טוב, היה מוסיף כסף, מי יודע קדחת, זה מחר את הסוס שלו, אל תחליף. אמר לו, אתה רוצה לדעת הדת שלי בדת שלך, גם תיתן לי כסף. אני יודע שקדחת בדת שלך. אמר, רבותיי, באים יהודים מחוץ לארץ, נותנים להם כסף רק תבואו. כשאדם מקבל כך, אדם לא יודע להעריך. כשאדם בא לארץ ומשקיע, אדם משקיע בדבר, מעריך את הדבר. בואו נעזור לך, ניתן לך. אדם מזלזל. כשאדם משקיע זה הוא מעריך. פה בארץ קוברים משפחות שלמות, הורסים משפחות. אל תרבו בילדים. מה זה שיש ילדים? משפחה אומנת, תראה את הילדים. אל תרבו. תעזרו כאן בתוך בארץ. תרבו בילדים. אל תרבו. אלה שמישהו רוצה לעבוד, שיבוא מישהו רוצה, שיהיה בריא. תשקיע כסף, בסוף באים וחוזרים חזרה. וגאלתי אתכם אחרית כראשית. מה זה אחרית כראשית? שימו לב רבותיי. עם ישראל במצרים. ארץ הכי טמאה בעולם. המעצמה הכי גדולה בעולם. בית מצרים מתחיל במם פתוחה ומסיים במם סגורה. לומר לך, כל מי שנכנס למצרים לא יוצא. לא היה עבד שהצליח לברוח ממצרים. המצרים היו בכשפים גדולים. הרי כמו כל מה שרבנו עשה, הם עשו דם, צפרדע, כלים, מה שהוא היה עושה, הם היו עושים. כל מכה, היו בכשפים. רק מכת כלים הם לא הצליחו. מכת כלים הם אמרו לפרעה, אצבע אלוהימי. למה? כוח הכישוף והטומאה, אין להם שליטה על דבר קטן משעורה. הם חשבו, אנחנו לא מחשבים, משה רבנו הוא חשב יותר גדול. ראו, כשהם עשו מכת נחש, ויבלע מטה אהרון עם מטותם. לא כתוב את הנחש. אחרי שנהפך למקל, המקל של משה רבנו, של אהרון, בלע את המקלות שלהם. אז הוא חשב יותר גדול מאיתנו, לא תלוי בקדוש ברוך הוא. כשהגיעו למכת קינים, אמרו זהו, זה לא כישוף. אם משה רבנו מוציא קינים, אהרון מוציא קינים. זאת אומרת, כאן זה אצבע אלוהים. כוח כישוף, אין לו שליטה על דבר קטן משעורה. שימו לב, ממש לא מצרים הייתה מוקפת כלבים. כישפו אותם. עבד רוצה לברוח, כל הכלבים נופלים. עבד לא יכול לברוח. לכן כשבני ישראל יצאו במצרים כתוב, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב בלשונו. בעצם היום הזה יצאו כל צבאות השם בארץ מצרים. רבותיי במצרים, יוסף הצדיק, לפני פטירתו, אמר לבנים של שבטי ישראל, פקוד יפקוד אלוהים אתכם מזה, ועליתם את עצמותיים מזה איתכם, תדעו לכם עם ישראל. אתם תצאו ממצרים, יבוא מלך המשיח, יוציא אתכם מכאן. אני מבקש שאתם יוצאים מכאן, כי את העצמות שלי איתכם. ככה אמר יוסף הצדיק. וככה היה, כשיצאו ממצרים, וכך משה את עצמות יוצאים עמו. הגיע המשיח, משה רבנו זה המשיח. מה קורה? מיד באה גאולה? מיד יוצאים? לא. דם, צפרדע, קינים, הרוב. למה? הקדוש ברוך הוא, הרי היו הרבה רשעים בישראל. רובם היו רשעים. רובם לא האמינו. חלק האמינו יבוא משיח, חלק לא האמינו. לא האמינו. ומה הקדוש ברוך הוא רוצה? נותן מכות למצרים, דם, צפרדע, קינים, שעם ישראל יראה. תראו, אני בעל הבית על העולם, שולט בצומח, שולט בדומם, שולט בשמש, בירח מכת חושך, שולט בעוברים בימי אימם, בחיות. אני שולט בכל הבריאה, תעשו בתשובה. שימו לב, עד מכת חושך. מכה אחרי מכה, מכת חושך ומכה, 80% מעם ישראל מתו. 80%. נשארו עם כל הניסים הנפלאות בכפירה שלהם. 20% יצאו. נתן להם צ'אנס עד מכה לפני היציאה. מכת בכורות יוצאים. עד מכה לפני היציאה צ'אנס, תעזרו אותו וזאת תעזרו. שימו לב רבותיי. עם ישראל במצרים, חלק מאמינים יבוא משיח, חלק לא מאמינים. הגאולה לא באה מידם, צודק, כי מכת חושך מתים. היום אותו מצב. שימו לב, אותו מצב בדיוק. חלק מאמינים יבוא משיח, חלק לא מאמינים. עזוב אותך דברים בשני שניות. וגם היום המשיח לא בא מיד, כמו שאז זה 10 מכות. מבצע סיני, מלחמת 6 הימים, יום כיפור, שלום הגליל, אינתיפאדה, מלחמת המפרץ,
אסונות, תאונות, כל המכות, כל המחלות, כל מה שיש, זה מכות מלמעלה, מכות מלמעלה לנער אותנו לחזור בתשובה. עם ישראל תחזרו בתשובה, הגואל קרוב, עוד מכות ועוד מכות. ובא לציון גואל ולשווה פשע ביעקב. אומר, תדע לך, קרוב לגאולה, הרבה יחזרו בתשובה, הוא שווה פשע ביעקב, ולא היה רואים. לא היה דור שחזר בתשובה כמו הדור הזה. כתוב, הנביא אומר, הנה עמים באים. נאום אדוני והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם, לא צמא למים, כי אם צמא לשמוע דבר השם. לא היה דור של צמא לתורה ויראת שמיים כמו הדור הזה. עם כל החושך הגדול, כל רדיפת התורה, מכל התקשורת והעיתונות והטלוויזיה, כמה רודפים את התורה, כמה שונאי תורה. ואתם רואים, כוח התורה הולך וגודל עד גדול מאוד. כל רעב הארץ חזרה בתשובה. סיפר לי פה הרב מאיר גומבו, אחד הרבנים של הישיבה. הוא שמע מהרב זילברשטיין, אבא של רבן יוחנן, תלמיד חכם גדול, הוא מתוקשר עם הרבה. קיבוץ שדה בוקר, איפה שהגר בן גוריון שרי, אלפי דונם של יחידה, עוד יומיים לא היה יורד גשם, הכל הולך לאיבוד. בנו שם בית כנסת, שמעתם? לא יאומן, בנו שם בית כנסת, גמרו את הבית כנסת, אחרי יומיים ירדו גשמים, כל הסודות ניצלו. הוא אומר, דיברו שם בצילונים, במזכירות של הקיבוץ דיברו, אמרו, הכל בזכות הבית כנסת. באילת, בנו 2 מקוואות לנשים, נגמר להם מקוואות, הרי צריכים גשמים, למלא את האוצר, את האוצרות של המקווה. נגמר המקוואות, אילת כאילו המים, שפע של מים. רק צריכים עיניים לראות, עיניים, לפתוח את העיניים. הרי פה אנחנו משם כל שבוע תהילים, הולכים סתם, קוראים את העולמות. איזה שפע של מים, מאיפה זה בא? יש תפילה מלמטה, אנחנו לא פה לבד, כל הארץ קוראים לנו תהילים, בלוויינים, באינטרנט, יחד איתנו, שציבור גדול אומר תהילים, זה בוקת הרקיעים, הכל נפתח. רק צריך עיניים לראות. וגאלתי אתכם באחרית ראשית, היום אותו מצב. חלק מאמינים יבוא משיח, חלק לא מאמינים יבוא משיח. בארץ אנדרלמוסיה, התקשורת רודפת, הכל נגד. בעל הפעם לחמתם, תראו איך כוח התשובה הולך וגודל, ובא לציון גואל, הוא שווה פשע ביעקב, בעולם ותראה, הנה עמים באים נאום אדוני והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם, לא צמא למים, כי אם צמא לשמוע דבר השם. תראו חזר בתשובה כל שכבות הציבור, אם זה שוטרים, זה רופאים, כל השכבות, חיילים, לא חיילים, כל השכבות. פעם אמרו, לא מיכו את זה בתשובה. גנבים, עבריינים, איך ישתגו? פעם היו אומרים מודה, אבל זה לא מודה. אז בטח כאלה, מה יגידו? יד השם! בעולם רוצה שהבנים שלו יחזרו בתשובה, הבנים חוזרים! בעולם אמר אני מחזיר אותם בתשובה. ובא לציון גואל הוא שווה פשע ביעקב. היום אותו מצב כמו יציאת מצרים. חלק מאמינים יבוא משיח, חלק לא מאמינים. וגם היום הגאולה לא באה מיד. כמו במצרים דנו צרדי הכינים, מצד סיני, אחרי 6 ימים, יום כיפור, כמו שם אינתיפאדה, שלום הגליל, מפרץ המפרץ, כל התאולות, כל המחלות שיש, שפעת חזירים, כל זה תעשו תשובה, תאולות דרכים. תחזרו, תתעוררו. מה את מכת ראש? איפה מכת ראש היום? אתם יודעים מה זה מכת ראש? גוג ומגוג. בעולם נותן לנו צ'אנס עד גוג ומגוג. נדע גוג ומגוג, אין ברכה באף אחד. מי עשה תשובה טוב, מי לא גמרנו. וזה כתוב פחות בפסוק. כי הנה היום בא בוער כתנור. בעולם שם מדובר גוג ומגוג. כי הנה היום בא בוער כתנור. והיו כל רשעים קש. וליהט אותם היום הבא אמר אדוני צבאות אשר לא יעזוב להם שורש וענף. שמעתם מה בכלל? כי הנה היום בא בוער כתנור והיו כל רשעים קש וליהט אותם היום הבא אמר אדוני צבאות אשר לא יעזוב להם שורש וענף. נתתי לכם הזדמנויות, בהרבה הזדמנויות שנים על גבי שנים, ניסים, מכות, בנו, תחזרו בתשובה, תחזרו בתשובה. מגיע גוג ומגוג בעולם, אומר זה כמו תנור בוער באש, קש, נעלם בשניות, ככה הרשעים ילמו בשניות. אני לא רוצה, יש דברים אני לא רוצה להכביד על הציבור, להגיד דברים קשים, יש דברים שאדם ירדו לך לשם בלילה, לקחתו מה שיהיה. אבל אם נעשה תשובה, כל זה יתבטל. תבינו, הכל יתבטל. גם ננבא, יונה נביא אמר להם, עוד 40 יום ננבא נהפכת, עוד 40 יום. חזרו בתשובה, 3 ימים צמו, שבו מדרכם הרעה, 3 ימים לא אוכלים ולא שותים, וירא השם כי שבו מדרכם הרעה,
וינחם על הרע שדיבר לעשות. אומר הזוהר הקדוש, מה כתוב שם? לא כתוב וירא השם את צקם, את תעניתם, את הצום שלהם, לא! זה לא כלום, זה לא מעניין. כי שבו מדרכם הרעה. אם היו צעמים ונשארים בהרעות שלהם, היה מתהפכת. שבו מדרכם הרעה. אדם חושב צם בכיפור בשמיים, אוהבים אותי, שום דבר. אתה צם בכיפור בתנאי, מתי מועיל, שבת מדרכך הרעה. אתה מתחיל לשמור שבת, להניח תפילין, יש ערך לצום. אם לא, לא רואים אותך בשמיים. הוא מרוויח, אדם שלא צם בכיפור חייב כרת, ימיו נחרטים, רק זה הוא מרוויח שלא חייב כרת. אבל מחילת עוונות אדם שצם בכיפור אין. כיפור כתוב מפורש, כיפור מכפר אל השווים ואינו מכפר אלה שאינם שווים. כיפור מכפר לשווים ואינו מכפר לאלה שאינם שווים. האומר הכתב יום הכיפורים מכפר, אין יום הכיפורים מכפר. זה היום לעשות תשובה, להתחזק ביראת שמיים, לקרב עוד יהודי, כל בת חבר תראה את החברה שלה, נוכל לבצע את הגזרות, לעצור את הצרות. מי רוצה שיהודים ימותו? חס וחלילה, הלוואי שיתבטל גוג ומגוג, שלא יהיה כלום, שיבוא מלך אבן שח מתוך נחת. כך צריך להיות, נתפלל על זה. מצב פשוט, מצב קל. הרי אנחנו יודעים בעצמנו, ברוך השם, חזרה בתשובה היא אדירה, אבל כמה מיליונים טועים בחוץ? כמה מיליונים? מה יהיה איתה? מה יהיה איתה? פחד. בורא לא נותן צ'אנס, עוד כדורים, עוד כדור, תתעוררו, תתעוררו. סמינרים, חוגי בית, דיסקים, קלטות, אין דבר כזה, בורא נותן כל אחד לשמוע, כל אחד לשמוע. אבל מי הורס הכל? הטלוויזיה והתקשורת והעיתונות. הם שונאי תורה, הם שונאי השם. משנאיך אדוני אשנא לשונאי השם. אלה שונאי תורה, רק שחור על הדת, שחור על התורה, שחור על החרדים. אלה שונאי תורה. אם אמא מסוגלת להגיד לבן שלה, אני מעדיפה, תהיה נרקומן, תהיה לא יודע מה, אבל אל תהיה בעל תשובה, מאיפה לקחה את זה? השטיפת מוח של הטלוויזיה, היא לא יודעת מה התורה עושה לבן אדם. בדרך של מי הוא הולך הבן שלך? של רבי שמעון בר יוחאי של האריז"ל הקדוש? כשהיא באה לרבי שמעון הנעימה הזאת, הבן שלך הולך בדרכים שלו, את אומרת, לא תהיה נרקומן? צביעות! הטלוויזיה הורסת! הכלים האלה, המשחיתים האלה, תראו לכם דבר אחד. מלך המשיח יבוא, כשהוא יבוא, הראשון הוא יטפל בהם. כך כתוב. הלוואי ירצו שרצו גם בתשובה. תראו, הרי אני אומר לכם דבר, הזוהר הקדוש כותב, הרי כשבני ישראל יצאו ממצרים, כתוב גם ערב רב עלה איתה. כך כתוב. ערב רב, מה זה ערב רב? תערובת של כל מיני גויים. למה רות הנשיאים ממצרים? יצאו יחד עם ישראל. והם, הרשעים האלה, הגויים האלה, החטיאו את עם ישראל במדבר, כל החטאים שלנו, הם החטיאו את עם ישראל, הם ביטלו אותם. אפילו בעגל. מה כתוב שם? אלה אלוהיך ישראל. לא כתוב אלה אלוהינו. הרי אלה ערב רב, החטיאו את עם ישראל גם בעגל. אומר הזוהר הקדוש, תדע לך, תראו, מתי הזוהר הקדוש? בהיום 2000 שנה. קרוב לגאולה. השלטון בעם ישראל, מי יהיה בעל הבית שם? מי שולט שם? אנשים גלגול של הערב רע שיצא ממצרים. כמו שיצאו ממצרים, יחטאו את עם ישראל, דרדרו אותם מהתורה. אומר הזוהר, דע לך, קרוב לגאולה, אלה יהיו בשלטון, והם יחטאו את עם ישראל, יורידו אותם מהתורה. זוהר הקדוש. רואים בעיניים. אומר הזוהר, דע לך, הם ישלטו בעם ישראל, והם ידרדרו את עם ישראל בתורה. אחרית ראשית. אחרית ראשית, כמו ביציאה, הרשעים האלה, הערב רב, דרדרו את עם ישראל, אלה יהיה גלגול של הערב רב בטלוויזיה, בעיתונות, בתקשורת, בממשלה, אלה ידרדרו את עם ישראל מהתורה. ואתם רואים הכל מה שכתוב, שחור על גבי לבן. זאת כלום, תראו מלך הדרשות דרך הדברים שכתובים, אתם תהיו באלה. הכל שחור על גבי לבן. ועוד אדם מפקפק, אדם צריך. פחדים, רוסיה, הייתי, ראיתי, ראית את האדמה. הייתה. שנייה אחת אין הייתי פעם. דור העולם, מה זה בשבילו? רעידת שתי שניות, 200,000 איש הולכים. אז מי זה פרס? מי זה כל העולם? בשבילו צריך להגיד לו דברים מה לעשות. איי. אדם שבוטח בבורא עולם לא פוחד משום דבר בעולם. גם הוא יהיה לבד נגד כל המעצמות בעולם. אם בורא עולם איתי, אף אחד לא יכול לעשות שום דבר.
לא ראינו יוונים, מכבים, מקומץ מצומצם נגד מעצמה אדירה, דבר שלא נגד השכל, מנצחים אותם, אפשר להבין את זה? אין שכל, אין הבנה. גדעון יוצא 300 חיילים, נגד צבא ככל הים. הוא לקח אלפים הוא לקח גדעון, תראו מה נביא, אלפים! בורא לה אמר לו יותר מדי, הוא מוריד, תוריד, יותר מדי, תוריד. 300 חייל, צא. מנצח. מבינים את זה? מבינים את זה? יש אבא, יש בעל הבית לעם ישראל. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל, אבל הכל תלוי בנו. יותר משמרו ישראל על שבת, שמרה שבת על ישראל. להתחזק בשמירת שבת, בהנחת תפילין, בצדקה. להתחזק בדברים על שיעורי תורה. זה הכוח של להביא את הגאולה. זה הכוח להגן על עם ישראל, שאחרים לא ינזקו. רבותיי, יש 5 נבואות, הזכרתי פעם. תראו בתורה. כל מה שאתה אומרת, כל הנבואות, הכל יתאמו. וגם דברים שמתאמים גם היום. נראה בהמשך. היום, מהלך הדרשות. 5 נבואות, התורה אומרת. נבואה אחת, שעם ישראל חי וקיים לנצח. אם עם ישראל הייתה איזה מעצמה, מעצמה. עם הכי קטן, עם הכי נרדף, והעם שאחר פגיעה בסבל, עברנו מסעי צלב, אינקוויזיציות, שואה נוראה, והעם ישראל חי וקיים. נבואה שנייה, אחרית הימים, עם ישראל חוזר לארץ ישראל. בשואה כבר היו מיואשים, מי חלם על המדינה? דווקא אחרי השואה נוראה, באים לארץ ומקים מדינה. נבואה שנייה. נבואה שלישית, שבת קודש, כי אות היא ביני וביניכם לעולם. כי אות היא לעולם ביני וביניכם. כי אות היא לעולם ביני וביניכם. שבת לא תיפסק בעם ישראל. שבת קודש. נבואה רביעית, שהתורה לא תשכח מעם ישראל. תראו, התורה הקדושה. כי לא תשכח מפי זרעו. לא היה דור של ישיבות, לא היה דור של הרבצת תורה, של בעלי תשובה כמו הדור הזה. נבואה חמישית, שהכותל המערבי לא יחרב לעולם. הכותל היה בידי הירדנים, הלכו שם את כל הישיבות, כל המוסדות תורה. בכותל לא שמו יד. רבותיי, תראו, הכל. זה עוד, אני אומר, זה דברים גדולים, אבל יחסית דברים קטנים ממה שזה בהמשך. אדם מסתכל, יראה כל מה שכתוב, אחת לאחת. על מה אתה חולם? מה אתה מחכה? למה אתה מחכה? תראה, הלכו לישון בלילה, הוא מתחנן, אני אעשה ככה. הוא לא יודע שעל הבית שלו, בית קברות שלו הלילה. מישהו חושב? הרבה אנשים יוצאים בבית, כאילו ציגרת, הוא ישר על הכביש. הוא חשב משהו? זה אומר הזוהר הקדוש, כרד נפיק אינש מביתה לא ידע יתו לבית הילה. אומר הזוהר הקדוש, עדיין יוצא מן הבית, הוא לא יודע אם הוא חוזר הביתה או לא חוזר הביתה. לצאת מן הבית! אתה לא יודע אם אתה חוזר או לא חוזר! אתה עושה תוכניות לפנסיה. תוכניות לפנסיה הוא עושה. איזה פנסיה? לפני פנסיה אתה תהיה בפנסיה. איזה פנסיה? על מה אתה מתכנן? אם היינו כל יום יוצאים מהבית, שמים יד על המזוזה, יהי רצון מלפניך ריבונו של עולם. שנחזור היה אומר הביתה בריא ושלם. היינו חיים אחרת, היינו מדברים אחרת, מסתכלים על החיים אחרת. היחס שלנו לתורה ולמצוות היה אחרת. אבל אני לא יודע אפילו היום אם אני חוזר הביתה או לא חוזר. פחד פחדים. תראו הגברה. הגמרא סוף מסכת סעודה אומרת כך, הגמרא אומרת הסימנים, מה הסימנים של זמן המשיח שבשיר קרוב? אומרת הגמרא בעקבות משיחה, בזמן המשיח, חוצפה יסגה, החוצפה תהיה נוראה. חוצפה היום, אבא יכול לדבר עם בן שלו, בן עם אבא שלו, חוצפה נוראה, אדם לחברו בכלל, מיד, אתם לא תגיד לכם את המילים מהשך בחוץ. יוקר יאמיר. חז"ל מדייקים בלשון שלהם, לא אומרים יהיה יקר. יוקר, אחרי שיהיה יקר עוד יאמיר עליו, להמשיך לעלות. כל הזמן מחירים עליות שערים. הגפן תיתן פריה והיין ביוקר. מה פירוש? תגידו יין ביוקר. מה זה הגפן תיתן פריה? תדע לך, יש שפע. שפע של ענבים, שפע של פירות, אבל בכל זאת יהיה יקר. זורקים פירות לים, זורקים ביצים לים. למה תזרקו לים?
טוב, דואגים למחירים, מה הם דואגים שהמחירים לא ירדו? אז מה הם עושים? דורקים לים, תן להם נזקקים, תן להם... אומרת הגמרא, גפן תיתן פריה, יש שפע של ענבים, שפע של פירות, ובכל זאת היין ביוקר יהיה יקר. תראו את הגמרא. ממשיכה רק בהלאה. מלכות תהפך לאמינות. השולטים בעם ישראל יהיו אנשים כופרים בתורה, שונאי תורה. מתי כתבו את הגמרא? קרוב ל2000 שנה. שאז לא ראית חילוני אחד. כולם קדושי עליון, כולם תלמידי חכמים ענקים. לבוא לומר שיגיע מצב בעם ישראל שיש שלטון בארץ והשלטון יהיו כופרים בתורה. תגידו, אתם לא רואים דברים, נבואה שלך על גבי לבן? מלכות תהפך לאמינות. שונאי תורה, אנשים כופרים בבורא משום בשלטון. ממשיכה הגמרא, אין תוכחת. עוד סימן. אדם לא יכול להוכיח את החבר שלו. אבא תמיד לא יכול להוכיח. אבא אתה תגיד לי מה לעשות. אתה פרימיטיבי, אתה מהדור הישן. הוא כבר מהדור, אבא מטפל לבן שלו, תשדר, תשדר. כלום, אדם יכול להוכיח את החבר שלו. אתה תגיד לי מה לעשות. כלום, אין תוכחת. סימן הבא, אומרת הגמרא בדבד יהיה לסדות. המקום החשוב ברחובות, שאנשים מתוועדים, יושבים ביחד מדברים, מה יהיה? מקום של זנות, של פריצות, של זמר וניאוף. יושבים חברים מהמדרגות מדברים, מה מדברים? על פריצות בנשים. תגידו רבותיי, הרי עם ישראל היה סמל הקדושה והטהרה, סמל הצניעות, סמל יראת שמיים. בזמן הגמרא, למה דברים כאלה? תגיד, זה בידור כמו היום, תגיד. חז"ל אומרים לך פה נבואה תבין, קרוב לגאולה ידרדרות נורא ואיומה בכלל של קדושה, פריצות נורא ואיומה, מקום של הוועד, מה מעניין את האנשים? לשמוע פריצות, לשמוע זימה וניאוף, ללכלך את הפה שלהם. גמרא? אומרת הגמרא, חוכמת סופרים תסרח וירכת ימאסו. תראו מה זה? בני תורה. אנשים בירא שמיים יהיו מאוסים בעיני אנשים. בני תורה, חרדים, יהיו מאוסים בין הבריות. תראו גמרא אחרת. עוד גמרא, נשים לזה. סוף מסכת כתובות. אומרת הגמרא, תראו מה זה. אמר רבי אבר אבא, דור שבן דוד בא בו, קטגוריה בתלמידי חכמים. עוד הפעם. אמר רבי אבר אבא, דור שבן דוד בא בו, קטגוריה בתלמידי חכמים. כותב רש"י הקדוש במקום. אומר רש"י, קטגוריה הרבה מסטינים ומלמדי חובה יעמדו עליהם. שמעתם? הרבה מסטינים ומלמדי חובה יקומו עליהם. כשהיינו בגלויות, גויים ידעו לך מה זה רבנים, מה זה תלמידי חכמים. כל הדור תלמיד חכמים בספר תורה. היום הטלוויזיה, העיתונות, רק השמצות על רבנים, על בני תורה. זה הכל כתוב. שונאים, יוצא להם צילה מהעיניים, הרי הם כופרים, הם לא יכולים להיות מי שחוזר בתשובה, הם סותר את הדרך שלהם, ילכו נגד הרב עובדיה, נגד גדולי התורה, ישמיצו, ידברו. מי הם בכלל? מה הם בכלל? הם יכולים לדבר על בני תורה? תראו מה הגמרא אומרת, הנה. אומרת הגמרא, דור שבן דוד בא בו קטגוריה בתלמידי חכמים. אומר רש"י הקדוש, הרבה מסטינים ומלמדי חובה יקומו עליהם. הרבה! כל המדינה, תקשורת, חרדים האלה, סורים האלה, אוכלי חינם, פרימיטיביים. הרי הרבה חילונים אומרים שאני לא רוצה לממן את החרדים, את הבחורי ישיבות, מהמיסים שאנחנו משלמים. אני לא רוצה להיכנס לזה, אני הוכחתי פה בדרשות לא פעם ולא פעמיים, אמרתי את זה, שיהיו בדיסקים. שאנחנו החרדים, תשמעו טוב טוב, מממנים את החילונים במיסים שאנחנו משלמים. ישבתי במשרד עם רואי חשבון, ישבתי עם אנשי נדל"ן, שאמרתי, הוא לא יכול להיות. הסברתי להם, בהלם, אתה צודק. מה הם אומרים? בחורי ישיבה לומדים, לא עובדים, אני צריך לממן אותם. תגידו, כמה בחורי ישיבה יש? אני אעשה להם להגיד 100,000, טוב? כן ירבו, בן פורת יוסף. כמה יש בארץ? דתיים, חרדים, לא יודע, מעל מיליון זה בטוח. רובם, בחורי ישיבות? לא. בני ברק מלא חנויות, מפעלים, עסקים. מי מוכר שם? שועלים? שפנים? חרדים.
בחיפה, בירושלים, בכל הארץ, עסקים של דתיים, בבורס, אחרי ציבור של חרדים. זאת אומרת, ציבור ל-90% מהחרדים עובדים, משלמים מיסים. משלמי מיסים! 10% בני תורה. תגידו, סטודנט באוניברסיטה משלם מיסים? הוא לא עובד. לא מכיר מיסים. אנחנו סטודנטים בתורה. הוא מותר לו לא לעבוד? אני רוצה לא לעבוד. תגידו לי לעבוד? לא רוצה לעבוד. סטודנט מקבל תקציב מהמדינה פי 6 מבחור ישיבה. בית עושים רעש. עם כל המוסדות שיש לי, כל המזה שיש לי, יש גם 400 תלמידים. כמה, היום בחודש, אנחנו מגיעים לפה במוסדות של המוסדות, 160,000 דולר בחודש. רק האברכים שיש לי פה, אברכים עם כל אחד בנברק, מעל 200,000 שקל בחודש. זה כבר 50,000 דולר. עוד לא דיברתי על אוכל, לא דיברתי על רבנים, מורים, גננות, מורות, לא דיברתי כלום. רבותיי, תשימו לב. לנו 10% מהעולם החרדי לא עובד. 90% עובדים, משלמים מיסים. לי יש בית ספר, אני לא מדבר בחוסר ידיעה, יש תלמוד תורה. ילד חרדי מקבל מהמדינה תקציב 20% מילד חילוני, מבית ספר חילוני. 20%. יוסי שריג שהיה שר חינוך, הוא אמר את זה, והיה פה, הבאתי כתובה, כתוב כל העיר בכותרת. הוא כתב, ילד חרדי מקבל 20% תקציב מילד חילוני. שימו לב, 20% ילד מקבל. לי יש בית ספר. איפה לומדים? טוב תראו, קרוונים יהיו לתרומים. רוב בית ספר של חרדים מביאים תרומים, או מקלטים, או לא יודע כל מיני רכבת של... לא יודע, אל תשאלו. אם בית ספר חילוני אחד היה כך, כל המדינה הייתה רועשת. יש להם מבנים ענקיים, חצרות רחבות ידיים, כל המקלים שבעולם. אבל איפה חרדים לומדים? עכשיו שימו לב, 90% מהחרדים משלמים מיסים, במגזר החילוני. לנו הולכים המיסים, שימו לב, קולנוע, טלוויזיה, שימו לב, כדורגל, כדורסל, לא יודע, כל מיני, זה שיש להם שם, ים דברים. לנו אין לו טלוויזיה, לא כדורסל, לא כדורגל, לא כל הגיהנום הזה, רק חינוך, רק חינוך. ומה אנחנו מקבלים במדינה? 20% זה ילד. תגידו עכשיו, אני הייתי אומר, מוכן? תגידו, שלטון, אתם לא רוצים לבלבל אותנו? אנחנו רוצים חרדים את גוף נפרד, המיסים יהיה בשבילנו, המיסים שלנו, אל תדעו לנו כלום. אנחנו נממן את עצמנו, תראו, הישיבות תפרו, תרבותיות יותר וירו. 90% מהחרדים משלמי מיסים, וילד מקבל 20%, תגידו לי, איפה הולך המיסים שלנו? זאת אומרת, חרדים משלמים מיסים, הכסף של החרדי הולך לטלוויזיה, לכדורגל, לכדורסל. שוחטים, עושי אדם, הם עושקים את התורה, עושקים את החרדים, בסוף הטלוויזיה, החרדים האלה, אתם גנבים, אתם רוצחים, שופכי דמים, ילד צריך לגור בקרוון, מבנה טרומי, ואתם ילדים שם בחינוך החילוני, דוקרנים, אולרים, סמים, תן להם מבנים, תן להם! ילד חרדי, איזה חינוך, איזה דרך ארץ, איזה התנהגות, קרוון, 20%! ותאר ליבנו לעובדך באמת ותאר ליבנו ותאר ליבנו ותאר ליבנו באמת ותאר ליבנו באמת לעובדך באמת ליבנו לעובדך באמת ותאר ליבנו באמת תחזק ותאר ליבנו
ותאר לבנו הקדוש ברוך הוא אותך הקדוש ברוך הוא אדונו אוהבים אותך אנחנו אוהבים אותך הקדוש ברוך הוא אותך אנחנו אוהבים אותך אנחנו אוהבים אותך ברוך אוהבים אותך ושימו לב, בני תורה, אברכים, כל עוד שהוא לומד בישיבה הוא לא עובד, מה אתם עושים? הבחור מתחתן, יהיה אברך, קונה בית, קונה מערכת כביסה, פריג'דר, פתאום הם עושים, משלם. כל אברך, רובם, האישה שלהם עובדת. אשתו משלמת מיסים, ודאי משלמת מיסים, אין לה פטור. החרדים, אנחנו לא רוצים לממן אותם, עושקים אותנו, גוזלים אותנו, רומסים אותנו, אנחנו מדברים ברדיו, דואגים לנו שילכו לעבוד, תדאגו לעצמם. וכן, הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, אני הזכרתי את זה בדרשה הקודמת, אבל זה לא קשור להיום גם, אני אומר את זה. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, על הפסוק בישעיה, שם מדובר על זמן המשיח, אומר הנביא בישעיה, בשר מרע משתולל. זאת אומרת, קרוב לגאולה, בשר מרע. אמרה שואלת, שר מרע, אדם ששר מרע זה אדם טוב, מה זה משתולל? אומרת הגמרא, קרוב לגאולה כל אדם ששר מרע וחוזר בתשובה, יאמרו עליו משתוללו. אומר רש"י הקדוש, משוגע הוא. נבואה! מחורפן! הגמרא אומרת, כל אדם ששר מרע וחוזר בתשובה, יאמרו עליו משתוללו. מחורפן גנוב, שגעת! גמרא! אתה נותן לך ברוך הוא, אומר לך אחד, התחרפנת? אני יודע שהמשיח קרוב, תודה רבה, תזכה למצוות, יודע. זה גמרא, הכל כתוב רבותיי, שחור על גבי לבן. השמצות של בני תורה, איך כל העיתונות, על הטלוויזיה מחפשים איזה טרף להשמיץ את תלמיד חכם, איך להשמיץ בן תורה, הפגנות, איך מרביצים לחרדים עם עלות, על ימין ושמאל, בהמון המעיה. איזה מכות רצח, ילדות, בנות, פרצו ראשים, אפשר להבין את זה? ערבים יעשו דבר כזה, אם ערבי יעשו הפגנה, פעם ירביצו עם עמלות, כל העולם משתולל. חסר דברים לפזר הפגנות? אי אפשר לבוא עם מים, להתיז מים אלה עם מים מצבע, אי אפשר לבוא עם גז מטמיע, חסר דברים אחרות, רק ניסוסים מעלות. כשרוצים, יש הרבה דברים לפזר הפגנות, אבל השנאה שלהם יוצאת להם מהעיניים. אבל תדעו לכם דבר אחד, אין דבר חמור, כמו ביזיון של תלמיד חכם. הרז"ל הקדוש כותב, אומר הזוהר הקדוש שבעולם מקפיד על כבודם של בני תורה יותר מהכבוד שלו. אומר, תראה עידו הנביא, הרים יד, ירבעם בן נבט, שם עבודה זרה בבית המקדש, לא קרה לו כלום. הרים ידו על עידו הנביא, לתת לו סתירה, כתוב בתיבה של ידו. ידו נשאר באוויר. כתוב מפרש בנביא, אומר הזוהר תראה מכאן, שבעולם, כשהוא שם עבודה זרה בבית המקדש, לא קרה לו כלום. אומר הזוהר הקדוש, תראה מכאן שבעולם מקפיד על הכבוד של תלמידי חכמים יותר מהכבוד שלו. אין דבר חמור כמו ביזיון תלמידי חכמים. אומר הגמרא, כל המבזה תלמיד חכם, אין תרופה למכתו. הכל המבזה תלמיד חכם, אין תרופה למכתו. כשאדם שומע אפילו ביזיון תלמיד חכם, ולא מוחה, עונשים נוראים מחכים לו. רבי אלעזר, הבן של רבי שמעון בר יוחאי, כתוב בגמרא אחרי הפטירה שלו. 22 שנה שכב בעלייה, לא קברו אותו. הגוף שלו שלם. כל ערב שבת יורד עושה קידוש לאשתו חוזר. כל ערב שבת. יום אחד אשתו ראה תולעת יוצאת לו מהאוזן.
התחילה לבכות, חשבה שהוא מתחיל להירקב. בא אליו בחלום, אמר לה, אני לא מתחיל להירקב. תדע איך מה זה התורה הזאת, עוד פעם שמעתי שמבזים תלמיד חכם, ומחיתי! אבל לא מחיתי מספיק. שמעתם מה זה? מרה! ולא מרה מספיק! אדם שלא אומר בכלל מה קורה לו. לשמוע, אז האדם שומע טלוויזיה. איך לא טלוויזיה? אתה שומע פתאום מביא את הרב עובדיה, אתה לא יכול למחות. איך זה נורא ואיום. אני אזכר עכשיו באיזה סיפור. הרבה לא סיפרתי לכם סיפור ארוך. אבל זה קצת ארוך, אבל סיפור עם הרבה מוסר. אתם מסכימים, נכון? אין דבר, נעשה ליל הסדר. רבותיי, תשמעו סיפור נורא. היה גאון אדיר. רבי יחזקאל לנדו בא לנודע ביהודה, יש לו שו"ת נודע ביהודה. רבותיי, מישהו בא עם שמביא תלמיד חכם, אין בסוף שלו, איזה עמקות, איזה גאונות, איזה בקיאות אדירה. אי אפשר להבין לאיזה דרגות אדם מגיע בלימוד תורה. הוא היה רב בעיר אימפלה. אני לא יודע באיזה ארץ זה, מישהו יודע להגיד, לא זוכר. הוא היה תקיף, הוא היה תלמיד חכם גדול. והיה שם הרבה עניים, ממש עניים ירודים. וגם בצד שני היו שם הרבה עשירים גדולים. הוא היה לוקח מהעשירים הרבה כספים לעזור לעניים. אתם יודעים מה עשה העשירים? זה הרג אותם, זה הרגיז אותם. עד שבסוף החליטו, לקחו שלושה שליחים, מעזי פנים שבהם, שילכו לרב ויגידו לו, שיעזוב את העיר, לא רוצה שיהיה רב בעיר. כמובן זה ביזיון של תלמיד חכם. 3 הולכים לבית של הרב, שהגיעו שם כתוב כאלה שקשק, אבל העז פנים שבהם אומר כבוד הרב, נפשנו קצה בכל המגביות שאתה עושה. מבקשים כבוד הרב יעזוב את העיר, ילך לעיר אחרת. השני מוסיף, כבוד הרב, אנחנו לא באנו בשם עצמנו, בשם כל הקהילה של העשירים. השלישי, רק עשה ככה עם ראש, לא דיבר. הוא היה יורד. אמר להם הרב, באתם בזמן, אני באמת עוזב. קיבלתי תעודת רבנות מהעיר פראג, רחוק מאוד משם. אני עוזב, אבל החוצפה שלכם, העזות פנים שלכם, אתה הראשון שדיברת, לא תגיע הביתה היום. אתה השני, שכולם היו עשירים גדולים. הרכוש שלך הולך טמיון. אתה השלישי, לא תבינו מה אמר השלישי, לא מובן. ייוולד לך בן, כשהוא יהיה ילד, יעיר את העולם בתורה, אין רק בתורה. גיל 13 הוא יקפור. יהיה כופר. הם הולכים. הראשון, העשיר זה, עולה לגשר, מתהפך למרכב הנהרג. השני מגיע את הביתה, כל החוזות שעולים באש, הכל נשרף שעה למרות. השלישי, ליבו עולה ויורד, מה יהיה עכשיו איתו? אשתו נכנסת להיריון, נולד לו בן. יפה תואר. גיל 3 תלמוד תורה. מה שילדים קולטים בשנה או כמה ימים. לומד קריאה מהר, קולט מהר, מבין מהר. תוך כמה זמן משתנות. גיל 6 כבר, בקיא בחצי ש"ס בידיים שלו. גיל 6, תבינו מה זה, אפשר להבין את זה. הולך ולומד, באים רבנים, אנשים שהתפרסים, בואו להתפלפל, לא מבינים. וכולם משבחים אותו, הרבנים, וכולם שמחים בו. אבל הילד היה חכם, הוא בא הביתה, אף פעם לא ראה שרום שהוא שמחים. כל 4, אמא, ילד מצליח, שמחים רוקדים, הוא רואה את ההורים שעצובים. לא מבין, מה זה? למה הם לא שמחים בהצלחה שלי? לא מבין. יום אחד, 10 בלילה, בגיל 13, קרוב לגיל 10, אומר להורים שלו, אני לא יכול יותר. מה אתה לא יכול? איך זה? אני לא מבין. כולם שמחים, אתם עצובים. אני הבן שלכם, כמו שתהיו שמחים בזה שאתם ככה עצובים. לא ידעו מה לעשות. אמרו, תן לנו, אנחנו צריך דיבור, אמרו, אולי נגיד לו, יחד נראה מה לעשות. הוא תלמיד חכם, הוא ילד, אבל ראש של אדם גדול. באו סיפור לכל הסיפור. שמע את זה, הוא התחיל לבכות. בכה מבחינות נוראות. מה עושים? אמר להוא שתשמעו. אני לא רוצה שאתם תיפגעו בגללי. חס וחלילה, אני כבר אהיה לכם בושות. תנו לי כמה לירות, אני הולך לעיר רחוקה, כמה שיותר רחוק. אני אלך שם איזה ישיבה, ילמד שם תורה בישיבה. אולי זכות התורה תגן בעדי, שאני לא ביום בלילה. לא, לפחות אני התחלתי לו לכפור, שלא יהיה בזון להורים. טוב, שמעו את זה, צודק, טוב, תלך. הלך, לאן הגיע? לעיר פראג. איפה שהרב לנדו, הרב יחזקאל לנדו, בא לנדו יהודה שהוא קילל. היה רב של העיר, הוא פתח שם ישיבה לבעלת שם, אבל איזה ישיבה. הרי הוא גיל 10, כבר 10 שנים עבר, בישיבה שם עם מאות תלמידים, ארעיות בתורה. הילד שבא על הרב הזה, על הישיבה שלו, הלך ישר לישיבה שלו. ילד, שימו לב, סליחה, הוא היה גיל 8, לא 10, סליחה, 8.
כשהוא מדבר עם ההורים בגיל 8 הוא היה. הוא בא לישיבה, ילד נכנס שם, כולם בגיל 17, 18, 20, 22, אריות בתורה. כולם, כל אחד נמר. בא, ניגש לרב לנדו, כן. כן, בלי, מה אתה רוצה? אולי זה ממתק. כבוד הרב, אני רוצה ללמוד פה בישיבה. ובני, זה פה לא משנה, צריך תלמוד תורה, בית ספר, לאט לאט. זה פה אריות פה. הרב ידבר איתי בלימוד. דבר איתו. נכנס לו סוגיות עמוקות בש"ס. הראשונים האחרונים, הרב עומד בהלם. לא מבין איך זה יכול להיות. אומר לו, אתה נכנס פה לישיבה, אתה אוכל בבית שלי. אצלי בבית אתה אוכל. אתה מבין לו פה איזה צעצוע פה. יושבים לו, יודעים אותו, רואים מה זה, כולם עומדים בהלם. ישב לאבא כמו נמר, כמו אריה. גיל 11, גיל 12, יושב כל היום כמו אריה לומד תורה. 12 וחצי. בגיל 12 וחצי, כבר אז, בגיל הזה כבר מתחילים להשתדך, להתחתן. לא כמו היום, מתחילים לגיל... בעד, אני עדיין לא בנוי, אני עוד לא בנוי. זה ברוך השם שלי, מה, נו, אמרנו, באים להם, מספר על המשרד, אני עוד לא מבושל מספיק, אני עוד לא בנוי. אמרתי לך, בוא נשים אותך באיש פה גז למטה, תתבשל אותך, תתבשל. רבותיי, שימו לב, התחילו לבוא לרב, לראש הישיבה, הרב לנדו עליו השלום. הורים, גדולי תורה, שרוצים לצלח את הבת שלהם לבן הזה. שמוע לך כל העולם. אשתו של הרב, בלילה, הוא קרא לא מת, הוא עד הרב. בעלי. כולם רוצים את הבן הזה. לנו גם יש בת. אנחנו נתנו את הנשמה של הילד הזה. אוכל אצלנו, למה שניתן את זה למישהו אחר? קוראת על הבת שלנו. הוא אומר, גם אני חשבתי על זה האמת. אבל לא יצא לי לדבר איתו. טוב, אני מחר אדבר איתו. קרא לו לחדר, אמר לו, תחל קרא עניין. שמע את זה, הילד נבהל. למה? הוא אומר, הוא ידע, הרב חשב שהוא נבהל בגלל שכאילו מרגיש לא ראוי להיות חדש על הרב. אבל הוא ידע מה צריך לקרות בגיל 13. הוא אמר, הרב נתן לי, שנייה, בסוף אני אהיה... מה יהיה? הוא יודע שיש לו צריך כמה לקרוא, הוא לא יודע שזה הרב שקילל. אז... טוב, מה יגיד? הוא אומר, טוב, בסדר. הרב לא יודע למה הוא כזה... כנראה הוא מרגיש, אולי אני קטן, אני לא ראוי לרב. טוב, הרב אמר לו, בוא נעשה ככה. אנחנו נעשה עכשיו אירוסין, חתונה, נעשה אותה בליל הבר מצווה שלך. שאמרתם, בליל הבר מצווה יהיה שמחה, גם בר מצווה, גם חתונה ביחד. שמחה גדולה. עושים, שולחים, כל המקומות. מי לא, הרב לנדו, מי לא שמע עליו. בכל הערים, הקרובים והרחוקים, כולם באים אירוסין של הבת שלו. מי בא גם? באים מהעיר אימפלה, מהעיר שהילד הזה גר שם, שהרב יהודה גם שם, באו גם הקהילה, לא העשירים, שמה שעשו, האנשים הצדיקים שהיו בעיר, באו גם לשם. באו לשם, לרב, מזל טוב, יהיו מתנה גדולה לילד, אמרו הרב, אנחנו רוצים לראות את הילד, את החתן, לפני שאנחנו הולכים. בבקשה, כנסו לך איזה, תראו אותו לומד. נכנסו, דיברו איתו, איזה ילד, יפה תואר, איזה עמל התורה. כולם דיברו איתו. אחר כך, לרב התוודו, מזל טוב. הולכים, מדברים, אחד מדבר, תשמע, הילד נראה לי, מוכר לי הילד. השני אומר, גם מוכר לי, אני לא יודע מאיפה. השני אומר, אני זוכר מזה הילד הזה. מי זה? זה הבן של אותו אחד שהרב קילל, שיהיה כופר בגיל 13. הם נבהלו, נכון, הוא דומה לו. אמרו, נגיד הרב שם, איך נגיד הרב? אבל חייבים להגיד, כן להגיד הרב, לא להגיד הרב, זה נזק לרב, חייבים לומר לרב. אבל לא נאמר לרב, עד שנפגוש אותו עוד הפעם, אני בטוח שזה הוא, אחר כך נאמר לרב. חזרו לרב, כבוד הרב, ואנחנו רוצים לומר לרב דבר חשוב, שמאוד חשוב לרב לדעת, אבל אנחנו רוצים קודם כל להיות בטוחים, רוצים לדבר עוד הפעמים עם החתן. טוב, כנסו. נכנסו אליו, אמרו לו, יש לך דרישת שלום, ההורים שלך מהעירים פה, אמרו לו, נבהל, ההורים שיודעים שאני כאן? אמרו אז, לא יודע, בדיוק אמרו לו, התחבקו, לא יודע, בדיוק טוב, הוא שמע נבהל, הם ראו, הבינו שזה הוא, ראו שזה הוא. נכנסו לרב, איך להגיד זה לרב עכשיו? אמרו רב שלנו, חדשה מרגישה לומר לך, לא רציתי לומר, אבל אין ברירה, חייבים לומר לרב. מה? אמרו לו, אתה זוכר את הסיפור 3 עשירים? מהשלישי אמרת שיבגיש 13 יהיה כופר? שכחתי לומר לכם, כשהוא בא לישיבה, הוא אמר לרב שהוא יתום, אין לו הורים. אז שקבלו אותו.
אמרו לו, זה הבן של השלישי שאמרת גיל 13, יהיה כופר. הרב שמע התעלף. עד ששברו על המים, עד שהתעורר. הרב אמר, טוב, תודה רבה, טובה, שהבן שלכם, תלכו שלום. הלך בחדר שלו, הולך, חוזר. הלך קרא לעוזרים שלו. איפה שהישיבה שם, היה למטה מקלט. אמר, תזמינו מסגרים, יסרגו את כל החלונות למטה עם סורגים. קרא לחתן, אמר לו, אנחנו נדחה את החתונה ב3 חודשים. חתן לא ישאל שלו, אם הוא אומר, ודאי שיש לו עניין בזה. דוחים את החתונה 3 חודשים, ושלחו מבקים בכל המקומות, יודעים כולם, החתונה נדחה 3 חודשים. הגיע יום לפני הבר מצווה. הרב קורא 3 בחורים חסונים, גיבורים גדולים. אתם נכנסים עם הילד, בלילה של ליל הבר מצווה פה למקלט למטה. הכל סוגרים סורגים. אתם שומרים עליו, הוא השתולל, הוא רוצה לצאת, אתם לא נותנים לו לצאת. תהיו פה, תהיו חזקים. ועוד כמה גיבורים היו בחוץ, עמדו משבוע. ליל הבר מצווה מגיע. רבותיי, אתה דואג לישון, קם בבוקר, כאילו זה סטרח, התלבשה עליו, כי הם כאלה כוחות, רץ, הם לא יכולים להשתלט עליו. רץ, הגיבור, רוצה לשבור את הסורגים, לצאת החוצה. והם יוצאים להתגבר עליו, לא מצליחים. הביאו עוד כמה כוחות בחוץ, יוזגו אותו בכוח, וכל היום הוא צועק, תנו לי לצאת, אני לא רוצה תורה, צועק כל היום. עד שעבר היום, מרוב כל המאמצים שהוא השתולל, ואיתו ביחד נאבק איתם, נפל לרצפה, מעולה, אף לא לקוח יותר. נגמר היום, הגיע הלילה, אותו יום, כל היום הצדיק הזה, אני יודע, צם, היה בצום, כל היום צם. והתפלל עליו. נגמר, נכנס שם, ראה אותו ישן, אמר הרב, בת דינה בתי דינה, אם עבר זמן הדין בדין לא יתקיים, יתבטל הדין. זהו, נגמר הכל. ואז קבעו חתונה, ועשו חתונה, תמיד רבותיי, תראו מה זה, אנחנו קוראים ספרים של שטויות ברחוב, לקח ספרים, יש ספרים בעל החידה הקדוש, על אדם יהודה, על גדולי עולם, השגת אריה, תראה מי היו אמותיך, תראו מה זה אדם שהוא בדרכה של תורה, לאן יכול להגיע, אדם שהוא דרך נגד תורה, אנחנו חושבים טלוויזיה, עיתונים, נגד רבנים, איך אפשר לדבר כזה? פחד פחדים. מה זה כל העם בזה תלמיד חכם, אין תרופה למכתו, פחד פחדים. אומרת הגמרא, חוכמת סופרים תסרח אווירכת ימאסו. אני פעם יצאתי מהישיבה, סיפרתי לו פעם או פעמיים, הגעתי למדרכה של מול הישיבה, עבר רכב עם בחורים צעירים, ראו אותי, ירקו עליי. אני רואה צדק בלשון שלי, לא ירקו. אחד שישב את הנהג, ירק לכיוון שלי. לא כעסתי עליו, בכלל, על מה? אמרתי לעצמי אותו רגע, אם אני הייתי, למדתי בית ספר חילוני, אם הייתי כמוהם, ממשיך לשחק בחילוניות, שומע את כל הצטנה והזה בטלוויזיה, אני יודע שיש לסגור מהם, אולי לקבל מידיים גם. מה הוא השם מסכן? מה מליטים אותו? מה הוא שומע? מה הם שומעים? באשדוד, תראו אתם שומעים, אני לא יודע אם אתם חילונים. בשבועות האחרונים, כל הזמן תופסים חרדים, חילונים תופסים בני תורה, מרבצים בכל תרצח מרבצים להם. בכל תרצח. למה? הם אשמים? הם לא אשמים. מה מליטים אותה? מה מלמדים אותה? מה הם שומעים? אומרת הגמרא, חוכמת סופרים תסרח וירכת ימאסו, והאמת תהיה נהדרת. אין אמת. נערים לזקנים ילבינו. אני חלק דבר כזה. זקן ישב, עמוד באוטובוס, ילד ישב, שיעמוד עד מחר. פוגעים בהם, מבזים אותם, אישה זקנה, חונקים אותם, קוראים את השרשרת, דברים לא רעים. זקנים יעבדו מפני קטנים. בן מנבל אב, בן מנבל את אביו, מרמים ידיים על הורים, מבזים את ההורים. רבותיי, אתם לא יודעים מה זה כיבוד אב ואם. לא כתוב בשום מצווה לשון שכתוב על כיבוד אב ואם. כתוב בירושלמי, מצוות כיבוד אב ואם, מצווה חמורה שבחמורות. שמעתם? חמורה שבחמורות. זאת אומרת, תראו מה כתוב בהלכה, אם אדם יהיה מלך, יושב עם בגדי מלכות בכיכר העיר, מיליונים אנשים בסביבו, באים אבא ואמא, באים אנשים, אבא ואמא, באים אבא ואמא יורקים עליו, קוראים לו את הבגדים, הוא מלך, מיליונים רואים. צריך לשתוק, לא לדבר. אסור להגיב, תבינו מה זה. עד איפה מגיע ביזו על אבא ואמא.
ישתוק ולא יגיב. אדם הלך עבד, יש לו בארנק 10,000 $. אבא לוקח את הארנק, זורק לים. שותק לא מדבר. הלכה. אבא מתווכח עם מישהו. מתווכח. אבא אתה צודק. אסור להגיד אבא אתה צודק. אמר אבא, כאילו הוא צריך את האישור שלו יעני. אפילו אבא אתה צודק. כל שקל להגיד אבא אתה לא צודק, זה בכלל מה להגיד. אבא נכנס לחדר. אבא יהיה בבית. הלכה צריך לעמוד לו, כמו שהרב נכנס. צריך לעמוד לאבא שלו, אמא שנכנס צריך לעמוד. נו, אם בעל תשובה היה עושה את הדבר הזה, שבא לתשובה, לא מדריכים אותה, בא הביתה, צועק, משתולל. זה נפש שחזר בתשובה בן אדם, עכשיו חזר בתשובה בדי. זה ככה, דרכי נועם, ככה לא מקרבים אנשים. דבר איתם, ספר להם סיפורים. יאכלו חזיר תשתוק, ישנו בשבת, אל תגיד שום דבר. דבר איתם, אם אבא בא, אתה חזרת בתשובה, אבא נכנס לחדר, אתה עומד לו, מה קרה אתה עומד? אבא הלכה, צריך לעמוד לאבא. אתה יודע מה אתה עושה לאבא שלך? ככה התורה אומרת, זה הבן שלי. אבא רוצה להתהפך, אם אני נכנס, אתה עומד כמו מלכה באה לחדר. רבותיי, תראו, זה דברים, עם התורה, עם ההלכות, דרכי נועם בכל נתיבות שלום, אבא ואמא שלו יחוצו אחריו. אבל אתה בא הביתה לצעוק, אתה עושה חילול השם. אתה משניא את התורה עליהם. בכל מקרה אותם, אתה מביא לשנאה לתורה. רבותיי, בן מנבל אב, כמה פעמים לא אומרת עם אחרים, אני ברוגז עם אבא שלי. כמה זה תביעה לה בשמיים. כמה תביעה חמורה בשמיים, איך אפשר לא לדבר עם אבא? אתה ברוגז עם אבא שלך? זה מותר לך? בן מנבל אב, בת כמה באמא, בת באמא שלה, כלה בחמותה. בא מילה. אוי ואיש, ולמה כלה בחמותה? אתם יודעים למה חמה שונאת הכלה? אתם יודעים למה? בפרט, אם זה בן יחיד, זה הכי גרוע. למה? אמא כל הזמן, בן שלה, הידיים שלי, כפרה שלי, מחבק אותה ונשק אותה, פתאום, כל האהבה שלו, מה היא מרגישה? נתן לה היא. ככה זה. אז מה? היא מחפשת, היא יכולה דואגת לו, איך לסכסך ביניהם כדי שפרד ממנה. לכן כתוב, אדם לא יספר לעולם להורים שלו מה המצב בינו ובין אשתו. היא הכי גרוע בעולם, תגיד גן עדן, גן עדן! אז גם בנים אחרים, נשים, אימא מקנה, היא מרגישה שהבן שלי, כל האהבה שלו נתן לאשתו. אז כל אחד קטן, ככה יצא לך, אתה שותק לה? כאילו דואגת, כביכול יעני, תחזור אליי, תראה אותך. אדם לא יספר להורים שלו לעולם מה קורה בבית. לך לרב, לך לא יודע מי, תתייעץ עם אדם זר. עם הורים, בבית ברוך השם, הכל בסדר, 100%. שלום בית, שקר, מותר לשקר שלום, מותר, אין שום דבר בזה. אוי ואיש אנשי ביתו. שם ירחם לא יכול בבית עם הילדים שלו להיות. פני הדור כפני הכלב. אתם יודעים מה זה פני הדור כפני הכלב? כלב זורקים עליו אבן, מה הוא עושה? הולך נושך את האבן. נתן להם, לך למזרק את האבן, לך אליו. פני הדור כפני הכלב. יש תאונת דרכים, מי יותר מודדים? מאיפה באה התאונה? מי גרם לתאונה? לא הנחש ממית אלא החטא ממית. קרה, נפל פגז, נפל טיל, זה נהרג, באים, איזה טיל, איזה... אבל למה הטיל נפל דווקא כאן? למה דווקא בחוף הזה? למה דווקא פה תאונות הדרכים? למה דווקא זה נהרג וזה נפצע? למה זה יצא בריא? למה? מי גרם לזה? יש בעל הבית, תלך למי שזרק את האבן, אל תלך לאבן. בני הדור אומר, לא הנחש ממית אלא החטא ממית, אומרת הגמרא. בעיר של רבי חנינא בן דוסא, היה חור, היה שם נחש. כל מי שהיה עובר שם, נחש עוקץ אותו, הורג אותו. רבי חנינא בן דוסא שאומר את הדבר, תגידו לו, איפה החור של הנחש? הולך לשם, שם את הרגל שלו על החור של הנחש. הנחש נתן לו עקיצה. והנחש מת. שימו לב, הגמרא אומרת, אדם שעקץ אותו הרוד, זה היה, הרוד נקרא, ירוץ למים. זו התרופה סגולה להתרבות. יש מעשה בגמרא, שהרב מספר את אדם אחד, עקץ אותו הרוד, רץ לנהר כדי להיכנס למים, להינצל מהארץ שלו. הוא מגיע לנהר, רץ ילד קטן טובע, תינוק, קפץ, הוציא אותו. באו ההורים, תודה רבה, תודה רבה. אמר להם, אל תגידו תודה רבה לי, תגידו תודה רבה על ההרוד. אם לא ההרוד, הייתי מגיע לפה. רבי חנינא בן דוסא, כששם את הרגל על החור של הנחש, נעשה לו נס, נפתח שם מעיין מים. וההרוד מת, רבי חנינא בן דוסא לקח את הנחש, שם אותו על הגב, הלך ברחוב.
אבל לא הנחש ממית אלא החטא ממית. אומרת שם הגמרא, אוי לו לאדם שפגע בו הרוד, ואוי לו להרוד שפגע בו רבי חנינא בן דוסא. אוי לו להרוד שיכול להגיע אליו רבי... לא הנחש ממית אלא החטא ממית. צריך לראות כל אסון שיש, כל צרה שיש, מי שולח את הצרה? מאיפה זה בא? זה התורה אומרת, ולא תאכלו מבקרי, אל תגידו מקרה. והיה איתורי מבקרי והלכתי לבכם בחמת קרי ואספתי 7 על חטאותיכם. 7 על חטאותיכם, אני פיצ'ו יותר גרוע. היום יש המחירים עולים, יוקר יאמיר, אנשים, מה עושים? טוב בגמרא, תראו מה זה שרי אוצר בגמרא. הגמרא מספרת, יום אחד, הירק, פטרזיליה, עלה בכמה אגורות. קורה, לא קורה, קורה. אבל אין דבר כזה קורה. יושבים חכמים, בודקים איזה עבירה נעשתה בעיר שגרם לירק לעלות. בדקו, חקרו, בסוף מצאו אבא ובן שלו, חטאו עם נערה מאורסה ביום כיפור. הרגו אותם, המחירים ירדו. זה שרי אוצר. זה שרי אוצר. נעשה ככה, נעשה ככה. אין אומה זו אומה אלא בתורתה. להתחזק ביראת שמיים של ביראת שבת מצוות, אז יהיה ברכה. אומרת הגמרא אלא, הבן אינו מתבייש מאביו. איזה בושה, אבא מתבייש מהבן שלו. ועל מה יש לנו שאין? על אבינו שבשמיים. כמו סיפרתי באותה בחורה שדיברה איתי, שאבא שלה לא מרשה לה לראות באינטרנט את הדרשות שלי. לא מרשה לה לראות את הדרשות. היא קמה יום אחד מתעוררת באמצע הלילה, באה לסלון ורואה, היא מספרת לראות אבא שלה רואה באינטרנט סרטים מטונפים. היא נגעלה, היא אומרת אבא שיראה אותי נבעל, למה באמצע הלילה שאשתו תראה אותו? הוא אומרת הוא נבעל, הוא לא יתבייש תסתכלי בעיניים. אני רוצה לראות בוסים, לראות תורה לא נותנת לי, אבל לא יראה ביוב, הוא כן יכול לראות. פחד פחדים. אומרת הגמרא, אויביש אנשי ביתו, פני הדור כפני הכלב, הבן לא מתבייש מאביו, והלבן שלנו שואל על אבינו שבשמיים. זה גם סימן. זאת אומרת, אמרתי לכם, למה זה נקרא חבל משיח? בלשון חבלי לידה. מה זה חבלי לידה? כמה שהצירים של האישה, הם שאין צירים אז דואגים. למה אין צירים? שבוא צירים, שבוא כאבים. כמה שהצירים חזקים יותר, שמחים יותר. למה? אם הצירים מתגברים, סימן שהלידה קרובה. חבלי משיח, כמה שהעם ישראל הולך ונלחץ יותר עם האומות, עם הבעיות של כלכלה, כל הבית אחרים, אסונות. כמה שיותר צרות יותר לחץ, סימן שהלידה קרובה, המשיח קרוב. חבלי משיח בלשון חבלי לידה, הגאולה קרובה. זאת אומרת, מה פירוש? אמריקה תעזור לנו. זה יעזור לנו. בור עולם והביאו אותנו למצב שלא לנו ברירה. פעם צבא, זה, בסקדים, מה צבא עשה? גם הם היו התחבאו בכל מיני חורים. בור עולם והביאו אותנו למצב של להרים את הראש לשמיים, נגיד, לא אמריקה, אף אחד בעולם לא יעזור רק בורא עולם. אני אביא אתכם למצב להרים את הראש למעלה וכל עם ישראל יבורו. אין לנו להישען אלא על אבינו שבשמיים. שומעים רבותיי? טוב, רציתי לדבר, אבל יש לי דבר חשוב לומר, אני חייב לומר את זה היום. אנחנו נמשיך, גוג ומגוד יש הרבה, כנראה שעד פסח נדבר על זה, יש הרבה מה לדבר. רבותיי, השבת הקרובה, שבת ט"ו בשבט, שבת שירה. זה שבת שהילולה גדולה לישיבה, אתם יודעים כל חצות ליל שבת, קורא פה כל הספר תהילים. התחלתי את התהילים האלה כל חצות ליל שבת, בשבט פורת יוסף בירושלים, 2.5 התחתנתי, ט"ו בשבט תשל"ה. היום זה 35 שנים של בירת התהילים כל חצות ליל שבת. אני זוכר בשבוע בירושלים, הייתי גם בלילה, 1 בלילה הולך, שם בחורף, שלג היה, מבניין לבניין ללכת הבחורים, הבחורים מתעורר, הוא היה על העצי בראש כולו לבן עם שלג, והיו קמים כמו אריות. התחלנו במניין, בגלל 70 בחורים כל ליל שבת, כל הספר תהילים עד הבוקר, כל ליל שבת. התחתנתי, המשכתי פה, ותראו היום ברוך השם. תהילים כל חצות ליל שבת, 35 שנים. אין שעת רצון כמו חצות ליל שבת. לבטא גזירות מעם ישראל, זה כוח אדירים. רבי אברהם אהרונוביץ' סיפרתי לכם עליו. היה אומר, תדע לך מהתהילים האלה, אתה תגיע לדברים גדולים. אבל אני אומר לך, שהייתי בישיבה בירושלים. תגיע לדברים גדולים, תראו היום, מחברת תהילים אור דוד, מוסדות אור דוד, תראו מה שקורה. רבותיי, ט"ו בשבט, ידוע, כתוב בספרים הקדושים, זה יום גדול מאוד. ראש השדה על האילנות. כי האדם עץ השדה. עץ בלי מים מתייבש. אדם בלי מים מתייבש. אין מים, אלא תורה. עם תורה תהיה בן אדם. תמיד המלך אומר, אשרי האיש
אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ובאשר לצים לא ישב. כי אם בתורת אדוני חפצו ובתורתו יגיע יומם ולילה. והיה כעת שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעתו ועלהו לבו לכל אשר יעשה יצליח. אתה לומד תורה, אתה עץ עם מים. אתה בלי תורה, יהיה לך כסף מכוניות, זהב אדמות, אתה עץ בלי מים, אתה יבש. אי אפשר להיות בן אדם בלי תורה, אין מציאות כזאת. בית בלי תורה לא יהיה בית, זה חורבן, זה בגידות, זה קלקולים, זה חוצפה של ילדים. אין אומה זו אומה אלא בתורתה, זה עם ישראל, בלי תורתה לא... ט"ו בשבט, עץ, כי אדם עץ השדה, אדם עם מים, תורה זה אדם עץ עם מים, אדם בלי תורה זה עץ בלי מים. גם פרשת שבוע, פרשת בשלח, השבת קוראים, שבת שירה, שבת גדולה. בשמיים נפל, התחילו הט"ו בשמיים, נפל התהילים בשבת של ט"ו בשבט, שבת של פריחה, שבת שירה, גם שבת שירה, שירת הים. אז יש לי משה בני ישראל, כאילו שירה בעילונים, שירה בתחתונים, מה תהילים מה זה עושה, מה עשה עד היום, כמה גזירות בטל מעם ישראל. וכל מה שבעלי תשובה שחזו פה, היה אז חברת תהילים אור דוד בירושלים, היום מוסדות אור דוד. רבותיי, שימו לב, בפרשה השבת, תראו, עם ישראל הגיעו למקום שנקרא מרה, ואין מים, מים מרים, מים מרים. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אומר לו, קח עץ, היה שם עץ, זרוק למים והם תוקע מים. כתוב, וישלך אל המים והם תוקע מים. כתוב שם שהעץ היה מר, שימו לב, והמים מרים. אומר רש"י הקדוש, נס בתוך נס. זורק את העץ למים והם תוקע מים. מורה למראה לעם זה עם ישראל, לא עץ מתוק, עץ מר, במים מרים תוקע מים. שימו לב מה זה, מה המוסר שיש פה. כל אדם בלי תורה, כל אדם בלי תורה זה כמו עץ מר. כמו שאמרנו קודם, מה? תראו מה קורה בחודשים הנוער. קלקולים נוראים ביומים, פריצות, זימה, ניאוף רצח, קלקולים נוראים ביומים. עץ מר, אבל מה? גם התורה היא מרה. מה פה שתורה מרה? כל אדם שרחוק מהתורה, התורה לא משנה למים. התורה נראית לו מרה, קשה. מה התורה? מה, השתגעת? מה לך התורה? מרה! מים מרים! אשלך אל המים! ברור לעם בנו משה רבנו, תשליך את העץ למים ויתוקע מים. בן אדם, התורה נראית לך מרה, זרוק עצמך לתורה, קפוץ אליה. ויתוקע מים, אתה תראה כמה התורה מתוקה, נס בתוך נס. התורה מתוקה ואתה תהיה מתוק, אתה תהיה אדם אחר. דרך ארץ, הנהגות, הדיבור, אתה בית אישה אחרת, חיים אחרים. דיבור אחר, באים תקוע המים. ברוך השם, 30 שנה דרשות. רב עוד חזרו בתשובה פה, אני כל מקום הולך בארץ, הנה אתמול הייתי ברבי שמעון בר יוחאי, אני רואה אברך בן תורה, ניגש אליי, ותראה אותי, אני אומר, אני רואה את הרב אלבז, שמעתי דרשות שלך, תראה אותי היום, אדם אחר לגמרי. גם פה, כל פעם, אנשים באים אליי, יש פה ישיבה, לא יודעים שיש פה ישיבה, חושבה רק דרשות, יש פה 30 חדרי פנימיה, יש פה ישיבה לתפארת, צוות של רבנים מעולה, יחס חיים לכל בחור, איזה משגיח נפלא, איזה דרשות נפלאות, כל יום, כל שבוע. בחורים, תקפוץ על המים, תבוא לאור דוד, כנס לישיבה, תבוא לשבוע, תבוא יומיים, תבוא שבת, תראה מה זה ישיבה, תבוא תראה מה זה אווירה, תראה מה זה... אשלך אל המים, זרוק עצמך על התורה, בלי מסירות הכל, אין, אלא התורה מתקיימת, אלא מי שממית עצמו עליה, זרוק עצמך על האש, תראה אתה. איזה תורה נפלאה, איזה תורה מתוקה. תגיד חבל על כל השם שרתי בחוץ, ככה צריך להיות. יום רביעי יש דרשה, תבוא לפני הדרשה, למעלה מדרשייה, באים אברכים, כל בחור, כל האברך יושבים שתי בחורים, לומדו בצורה אופן אישי, זה משנה, זה גמרא, זה הלכות. והרבה ברוך השם כבר אתם כבר משם הלכו לישיבות. אתה כבר בא לדרשה, תבוא בשעה 9, תקדים בשעה. קשה לך, לפחות תגיע ב10, הרב יורם סריה, שם יערך אמר, הלכות, תראו את ההלכות, הלכות כיבוד הבאים, הלכות צדקה, הלכות בשר וחלב. דברים של בבית לאדם יכול להיכשל. תבוא עוד חצי שעה, אתה מרוויח תורה, שיעור תורה אתה שומע, עולמות אתה מרוויח. תבוא יותר מוקדם, למה לאחר? רבותיי, השם ידע יעזור, שבאמת שבת שירה הזו יש שירה לכל עם ישראל, שנזכה לגאולה שלמה במהרה, לא יהיה גוג ומגוג, שנזכה ביד בית המקדש במהרה בימינו אמן ואמן. דרשתו השבועית של הרב דניאל זר מתקיימת בכל יום רביעי בשעה 9:30 בערב בישיבת אור דוד, רחוב המכבים 108 בני ברק, וכן מתקיים בכל מוצאי שבת שיעור בספר אור החיים הקדוש על התורה.
בימי החורף בשעה 9:30 ובימי הקיץ בשעה 10:30. ובכל יום שני מתקיים שיעור בהלכה ובהגדה בבית המדרש החדש בקומה רביעית בשעה 7:30 בערב. את מגוון ההרצאות תוכלו למצוא באתרנו www.rabenu.com. עוד באתר שידור חי של הדרשה השבועית, תוכניות ושיחות מרתקות, הלכות, מאמרים ושאר פעילות המוסדות. להזמנת דיסקים ולפרטים נוספים ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-570-1212. אור דוד, לראות ולהאמין.